אהלן חברים, הבנתי שאתם מאוד אוהבים מכוניות סיניות חשמליות, אז החלטתי לפנק אתכם בעוד אחת. וולבו XC40 ריצ'ארג', המכונית החשמלית הראשונה של וולבו. מה הקשר שלה לסין? אז האמת שאין ממש קשר. אם תרצו, זאת הסינית הראשונה שאני בוחן שבכלל מיוצרת באירופה. זאת אומרת, הבעלים של וולבו העולמית זאת ענקית הרכב הסינית ג'ילי. אבל למעשה, אם למי שחשש, הדגם הזה פותח ומיוצר באירופה, אם תרצו ליתר דיוק, במפעלי וולבו בבלגיה. עכשיו אם נלך קצת אחורה להיסטוריה של ה-XC40 בארץ, אז ב-2018 הגיעה לראשונה המכונית בגרסאות של בנזין, ב-2019 הצטרפו גרסאות הפלאגין הייבריד, פחות או יותר מאז ועד היום התחלקו המחירות של הדגם הזה בארץ בערך 50-50 בין הגרסאות הבנזין לפלאגין, ועכשיו ב-2021 יש לנו גם גרסה חשמלית. אגב, ה-XC40 זה הג'יפון הקומפקטי, היוקרתי, המוביל בארץ. מתחילת השנה יש לו קרוב ל-1,000 מסירות בארץ, קרוב אליו במקום השני ממוקמת הקופרה פורמנטור, ובמקום השלישי, אאודי Q3. הדגם החשמלי שמצטרף עכשיו לשיווק, מתחרה כאן בדגמים כמו מרצדס EQA, וגם באאודי Q4 שהושק ממש לפני שבוע ומשהו. אז מה יש לו לחדש בקטגוריה של הג'יפונים החשמליים? בואו נראה. אז רק עוד רגע לפני שנמשיך, אם לא עשיתם לי עדיין הרשמה לערוץ, אני אשמח אם תיכנסו ליוטיוב ותעשו לי הרשמה, וגם תעשו לי לייק בסוף הסרטון אם אהבתם אותו. אז דבר ראשון, הרשו לי להכיר לכם מושג חדש בשוק הרכב. פרנק. פרנק זה פרונט טרנק. תא מטען קדמי. ראינו את זה בטסלה, אהבנו את השם הזה שוולבו נתנו לתא מטען הזה, וכמו בטסלה אנחנו יכולים לראות כאן שיש לנו תא מטען קדמי, מקום לאכלוס גם של הכבל טעינה נגיד של הרכב, גם למי שחשש מהמכונית הסינית. תכף נחזיר לה את הרישוי הישראלי והיא תראה לכם אולי קצת יותר מכובדת. וגם בתא מטען הזה, מעבר למקום של כבל טעינה, או אם תרצו לשים שם דברים קטנים אחרים, יש פה עוד רצפה כפולה, שמלמטה יש לנו גם את הערכה לתיקון של פנצ'רים, כי גלגל ספייר, כמו ברוב החשמליות, אין לנו. דבר היחיד שתמצאו פה שקשור לנושא של טיפול של הרכב, זה רק המקום למלות מים לווישרים. אז ה-XC40 החשמלית מצטרפת כאמור לקטגוריית הג'יפונים הקומפקטיים היוקרתיים. אם תרצו, בוולבו לא פחות מ-85% מהמחירות שלהם בישראל מתחילת השנה זה של שלל רכבי הפנאי שמשווקים. אין מה לעשות, זה הדרישות של השוק, אגב לא רק בארץ, גם בחול. בכל הנוגע לעיצוב החיצוני, מדובר כאן באותו רכב מוכר. כאמור, הדגם החשמלי זה למעשה הסבה של הדגם הרגיל, זה לא איזה דגם שפותח מראש כרכב חשמלי. את השינוי העיקרי בעיצוב החיצוני אתם תמצאו בחזית של הרכב, שכוללת גריל בסגנון אטום. אני פחות התחברתי, האמת היא, לכל הכיסוי הקצת מוזר הזה של הגריל, הפלסטיק הזה שהוסיפו כאן. נהיה לו קצת איזה משהו מוזר בחזית, אבל זה בהחלט לא משהו שנורא, רוב האנשים כנראה לא ממש ישימו לב לזה. תאורה היקפית מסוג לד, יש לנו מתחת ליחידות התאורה הראשיות, כמובן גם מאותתי לד, גם פנסי ערפל, חיישני חניה היקפיים. בכלל הרכב הזה מגיע לארץ נכון לעכשיו ברמת גימור אחת בלבד ועשירה למדי, שכוללת, זאת למעשה גרסת ה-R-Design הספורטיבית יותר, היא כוללת מבחוץ גם חישוקי גלגלים 19 אינץ' בעיצוב לטעמים מאוד מוצלח. יש לנו כמובן את כל הסט הזה של החצאיות והכנפונים האלה, כל המסגרות הקשתות של הגלגלים בסגנון של שטח. הרכב כאן שמגיע, רכב המבחן, הוא עם צביעה דוגוונית שכוללת גג שחור ומרות צד בצבע שחור מבריק. האבזור כולל מבחוץ גם קיפול מרות חשמלי, כניסה והנאה בלי מפתח. הקילס אגב הוא מכל ארבע הדלתות. שמשות אחוריות מושחרות. גג זכוכית פנורמי עם פתיחה חשמלית ווילון חשמלי. מסילות גג.
יש לנו גם איזה ספוילר אחורי כזה שתורם למראה הספורטיבי וגם לאווירודינמיות של הרכב, ואת הכיתוב ריצ'ארג' שזה אומר שהרכב הוא חשמלי. אגב, במקום פתח התדלוק הרגיל יש לנו פתח לטעינה. הטעינה של הרכב הזה מלאה דרך עמדת טעינה AC ביתית, אורכת סדר גודל של 7 שעות, אבל הרכב תומך גם בטעינה DC עד 150 קילוואט שעה, מה שאומר שתוכלו לטעין אותו בעמדה כזאת מ-0% ל-80% ב-40 דקות בלבד. אגב, אם דיברתי על מידות משפחתיות קומפקטיות, אז יש לנו 4.42 מטר לאורך, 1.86 מטר לרוחב, עם גובה של 1.64 מטר, הוא בהחלט אפילו גבוה יחסית למקובל בקרב הג'יפונים הקומפקטיים. מאחור יש לנו את אותו עיצוב מוכר של ה-XC40, כמובן ללא יציאות של מפלט, גם לא בכאילו. במקום זה יש לנו פה איזה מדבקה של שקע חשמל, ומעליו את הלוגו של הריצ'ארג' עם טווין. טווין אגב זה אומר שיש לנו פה שני מנועים חשמליים, אחד מקדימה, אחד מאחור, מה שמספק לנו הנעה כפולה. כשמגיעים לנפח תא המטען, יש לנו דלת תא מטען חשמלית, אגב, שמגיעה כסטנדרט. 452 ליטר, בהחלט מדובר כאן בתא מטען גדול ושימושי, עם כל מיני גם ובים כאלה לתלייה של כל מיני שקיות בדרך. מתחת לרצפה, רגע, אם נזיז רגע את הפלסטיק הזה, יש פה כמה דברים. אחד, יש לנו את הנושא הזה, שניתן לעשות איזה חוצץ כזה לדברים שיהיו מאחור ופחות ירוצו לנו, וגם מלמד יש לנו עוד איזה שטח אחסון קטן לכמה דברים. בהחלט חביב. אז זוכרים את הסיפורים של וולבו על ריפודי אור, אור איכותי, אור נפה של, שנעשה מאור של פרות שוודיות שגדלו באזורים בלי גדרות טייל שחלילה לא יפצע להם את האור. אז וולבו מיישרת קו עם מגמה חדשה בעולם הרכב והודיע שה-XC40 החשמלית זה הרכב הראשון של וולבו שלא תוכלו להזמין אותו עם ריפודי אור אמיתיים, במקומם תקבלו אור טבעוני, מה שזה אומר שזה אור סינתטי. מדובר אגב לטעמי במהלך בהחלט מבורך. לרוב זה נראה אותו דבר, מרגיש אותו דבר, אמנם אין לכם את הריח של האור כשאתם נכנסים לאוטו, אבל זה באמת שטויות. בתמורה כנראה האור הזה ייראה טוב יותר לאורך שנים. כבר מרמת הגימור הבסיסית, או יותר נכון הדגם משווק ברמת גימור אחת, אז תקבלו בארץ גם כיוונון חשמלי למושבים הקדמיים וחימום מושבים. אם אני אכנס רגע גם לרכב, שימו לב מה קורה פה. אופ, נדלק הילוח השעונים הדיגיטלי. עכשיו הוא לא סתם נדלק, אם דיברנו על טסלה בהתחלה, אז גם ב-XC40 החשמלית, שימו לב, אין לנו פה אפילו כפתור התנאה. מה זה אומר? ברגע שנכנסתם לרכב, התיישבתם והמפתח בכיס, הוא זיהה אתכם, הרכב נדלק, אתם מוזמנים לשלב לדרייב ולנסוע. מאוד פשוט, מאוד יעיל, אני בהחלט אוהב את הסגנון הזה. לוח שעונים אגב דיגיטלי, ניתן גם להתאמה אישית, אפשר לשחק פה גם, טוב, הדלת פתוחה, זה לא... אוקיי, אז חגרתי חגורת בטיחות וסגרתי את הדלת שנוכל קצת להתחיל לראות מה קורה כאן. אז בראש ובראשונה, עיצוב של תא הנוסעים של ה-XC40 החשמלית הוא כמעט זהה לדגמי הבנזין, למעט כמה שינויים קוסמטיים קלים. מול פני הנהג אנחנו פוגשים לוח שעונים דיגיטלי 12.3 אינץ', שניתן כמובן גם להתאמה אישית. תוכלו למשל לראות ככה את המפות בגדול מול פני הנהג, כולל כמובן הטקסט של זה וגם הוראות קוליות. אם נסתכל רגע על המולטימדיה, אני זוכר שלפני כמה שנים שבחנו את הוולבו הראשונה שהגיעה עם המסך ה-9 אינץ' האנכי הזה, היו אז כבר אנשים שאמרו, וואו, הם כבר הגזימו, מה זה הגודל הזה של המסך? זה כבר לא נוח לתפל דבר כזה, זה נורא מסובך. קיצור, מאז עברו כמה שנים, השתננו כמובן. אתמול שמישהו נסע איתי ברכב, הוא אמר לי, וואי, מה זה המסך הזה? לא יכול לשים משהו קצת יותר גדול? קיצור, נהיינו מפונקים.
מה שכן, יש לנו פה מולטימדיה חדשה מדור חדש. היא כבר לא תומכת אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, מה שאומר שלא תוכלו להריץ עליה ווייז. מצד שני, יש להם פה איזה שטאפ מעניין עם גוגל, יש להם פה מערכת שהיא למעשה אנדרואיד, ובמקום ווייז תמצאו פה את גוגל מפס. אז נכון שזה אולי פחות נוח למי שיתרגל לווייז, אבל מצד שני עדיין מדובר בדור החדש של, המפות של גוגל, ויש לנו גם דיווחי תנועה ועוד כל מיני דברים נחמדים. גם אם תלכו לחיפוש לדוגמה, אז יש לכם מקלדת בעברית, אם סתם נגיד ננסה לתל אביב, הנה נבחר נגיד סתם את האוניברסיטה, אז הוא מראה לי שאני, יש לי 27 דקות נסיעה, 32 קילומטר הגעה ליעד, ומשהו שהוא מאוד נחמד עוד, זה שהוא מראה לי שאני אמור להגיע ליעד עם 33% בסוללה, מה שאולי אמור להפחית לכם קצת את חרדת טווח הנסיעה. מעבר לכך, באמת שמדובר במערכת שהיא די קלה ללימוד, מאוד נוח להשתמש בה, גישה לבקרת האקלים היא מכאן, מאוד זריזה, בקרת אקלים דיגיטלית, כפולת אזורים, יש גם פתחי מיזוג אחוריים. אם נלך, יש לנו פה חימום מושבים וגם חימום מגה שמגיע ברכב. יש לנו דברים נחמדים כמו הפלייסטור, זאת אומרת שתוכלו להוריד פה, תתחברו קודם עם החשבון שלכם של גוגל, ואז תוכלו להוריד פה כל מיני אפליקציות נחמדות, כולל ספוטיפיי לדוגמה. דבר נוסף, יש לנו פה גם את הגוגל אסיסטנט שהיא עוזרת לנו. אז בואו נראה, ננסה לתפעל אותה רגע עם כמה שאלות. What is the time? It's 9:47 p.m. בואו נאתגר אותה קצת יותר. Who is the Prime Minister of Israel? Naftali Bennett is the Prime Minister of Israel. טוב, אנחנו רואים שהיא די מעודכנת. דברים נוספים חביבים שמצאנו כאן זה המצלמות 360 מעלות. תראו, כמו שאתם רואים, אני בחנייה כאן, אני לא ממש נמצא על הקווים. ואז למעשה, אם אני מתחיל לזוז, תראו איזה יופי, זה הכל כאילו ממעוף ציפור. אני יודע להתיישר. זה מאוד מאוד יעיל, מאוד נוח בתוך חניונים או מקומות צפופים. אגב, ברגע שתעברו באיזה רחוב צפוף ותצמדו פתאום לאיזה מכוניות מאיזה צד, זה ידליק לכם אוטומטית את המצלמות ויאפשר לכם ממש מעבר הרבה יותר בטוח. לא תצטרכו יותר מדי לסמוך על החיישני חנייה. זה פשוט עובד מעולה, הסיכוי שלכם לגרד את הרכב הופך להיות ממש אפסי. תראו גם איזה יופי, איזה פלס ניתי פה על החנייה. מרשים מאוד. אז מתחת למולטימדיה יש לנו כמה כפתורים של גישה מהירה לתפעול גם של מערכת השמע, כולל כפתור ווליום מכני וגם כפתורים של מפשיר העדים. עוד מתחת יש לנו משטח טעינה אלחוטי לנייד עם צמד יציאות של USB Type-C ושקע של 12 וולט. ידית הילוכים אלקטרונית עם כפתור פארקינג בצד. כמו שאמרתי, ברגע שמגיעים ליעד פשוט מעבירים לפארקינג, יוצאים מהאוטו ונועלים. אין צורך לחבות את הרכב, הוא נכבה לבד. דבר שאהבתי כאן, אם יש לכם נחלוך ברכב, יש לכם פח שהוא מובנה. למעשה, זהו, מכניסים את זה לבפנים. ברגע שהפח מתמלא, אתן להרים את משענת היד, לשלוף את כל היחידה הזאת ולרוקן אותה. דבר אחרון, שגם די חמוד, כל התפעול של תאורת הלד מבפנים הפך להיות בטאצ'ים. גם הפתיחה של הגג, אם זה הווילון החשמלי, שניתן לפתוח אותו בליטוף, וגם הפתיחה של הגג היא בליטוף, בהחלט חביב מאוד למראה. בקיצור, תא נוסעים איכותי מאוד, ומאוד נעים לשהייה. אז שמתיישבים מאחור, עם בסיס גלגלים של 270 סנטימטרים, יש לנו פה בהחלט מרווח מכובד, שני מבוגרים הסתדרו פה היטב, אם זה שלושה אז יהיה להם קצת צפוף, מכיוון שגם מי שיושב באמצע יש לו פה את כל התעלה הזאת שנמצאת במרכז הרכב. כמובן זה רכב שלא פותח מראש כרכב חשמלי, ובגלל זה אין לנו רצפה שטוחה. יש לנו פתחי מיזוג אחוריים, יש לנו תאורת לד, יש לנו משענת יד מרכזית עם צמד מחזיקי כוסות. המושבים עצמם מאוד נוחים, בהחלט שאין לנו תלונות.
אז את אחד היתרונות הגדולים של הרכב הזה מול המתחרים שלו בארץ תמצאו בסעיף הביצועים. יש לנו כאן צמד מנועים חשמליים, הראשון יושב בחזית, השני מאחור, ביחד הם מספקים לכם הנאה כפולה. לא מדובר כמובן ברכב שטח, כן? אפילו המרווח הגחון שלו כאן הוא נמוך יותר מול דגמי הבנזין, 17.5 סנטימטרים, וזה בשל שילוב של הסוללות ברצפה של הרכב. אבל בסעיף הביצועי הכביש מדובר כאן במכונית עם התנהגות, לא הייתי אומר ספורטיבית, אבל מדובר במכונית מהירה מאוד. זאת אומרת, יש לנו כאן הספק משולב של 408 כוחות סוס, מומנט אדיר של יותר מ-67 קגם, מספק לכם מכונית שהיא כמעט טיל על הכביש. התאוצה מעמידה ל-100 קמ"ש, אורכת 4.9 שניות, המהירות המרבית הוגבלה ל-180 קמ"ש, כמו כל דגמי וולבו, אבל מדובר במכונית שהיא לא רק מהירה מאוד בקו ישר, אלא מכונית שגם אם תיקחו אותה לכבישים הרריים ומפותלים, תגלו שהמכונית די מענה לנהיגה, עם אחיזת כביש מאוד מאוד גבוהה. ביחס למתחרות שלה, מדובר פה בלא רמה אחת מעל, הייתי אומר אפילו שתי רמות בכל מה שקשור לביצועים. בכל הנוגע לסוללה, יש לנו כאן סוללה בקיבולת של 78 קילוואט שעה. לפי נתוני היצרן היא מבטיחה לנו 414 קילומטרים טווח נסיעה. במציאות איפשהו זה באזור ה-340 קילומטר במקרה שלנו. יש לכם אפשרות גם לנסוע פה על מצב של one pedal, מה שאומר שאתם לא משתמשים כמעט בכלל בדוושת הבלמים. זה גם משהו שיעזור לכם בעתיד, שתגיעו לטיפולים, תגלו שלא ממש צריך להחליף פה רפידות בלם כמעט בכלל. מי שיסע כמובן לפי כללי ההיגיון והחיסכון בחשמל, יכול להגיע גם לנתונים טובים משמעותית. בסעיף נוחות הנסיעה, לרוב מדובר במכונית שהיא נוחה מאוד, אבל עם משקל של קצת יותר משתי טון ומטלים שהם קשים יחסית. ברגע שהכביש הוא לא ממש סלול היטב, אתם יכולים לצפות לקצת קופצנות, אבל זה לא משהו שכנראה יטריד אתכם יותר מדי. מעבר לכך, מדובר במכונית כמו מכוניות חשמליות אחרות, מאוד מאוד חלקה באופי שלה ומאוד מאוד שקטה, אפילו שקטה מאוד ביחס לדגמים חשמליים אחרים. בכל הנוגע לבטיחות, תמצאו כאן את כל חבילת הבטיחות המתקדמת שמציעה וולבו. זאת אומרת, התרעת שמירת מרחק עם זיהוי הולכי רגל ודו גלגלי ואפילו חיות גדולות ובלימה אוטונומית, תיקון סטייה מנתיב, התרעת שטח מת במראות הצד, התרעת תנועה חוצה מאחור, בקרת שיוט אדפטיבית עם פונקציה של זחילה בפקקים. לרוב זה עובד די יפה, אבל יחד עם זאת חשוב לזכור שהמערכת היא לא תמיד מזהה, במיוחד בארץ שיש לכם רכבים שנדחפים לכם מהצד פתאום בהפתעה, לא תמיד המערכת מזהה את זה בזמן. בקיצור, צריך לפקוח. אז בסיכומו של מבחן, החשמלית הראשונה של וולבו מספקת לכם ג'יפון שקט מאוד בנסיעה, עם ביצועים מעולים, בטיחותי ומאובזר היטב, וגם יחסוך לכם כסף בהוצאות מול דגמי הבנזין. שמגיעים לשורת המחיר 300,000 שקלים, כולל עמדת טעינה במתנה, מדובר כאן מצד אחד במחיר שזהה למרצדס EQA, ואף גבוה ב-10,000 שקלים מהאודי Q4 החשמלית, אבל מצד שני, בשעה שאצל המתחרות מדובר בגרסאות הכניסה שלהם, כאן כבר מדובר בדגם שמאובזר היטב, שכל ניסיון להבזר את המתחרות לרמה הזאת יקפיץ את המחיר שלהם בעשרות אלפי שקלים, וזה עוד לפני שדיברנו על היתרון המוחץ בביצועים שיש לדגם הזה, שמקפיץ אותו לא ליגה אחת מעל המתחרות, אפילו שתי ליגות הייתי אומר. יחד עם זאת, במחיר של 300,000 שקלים, עם סמל קצת פחות נוצץ מהגרמניות בחזית, ועם תא נוסעים שקצת פחות מרגיש יוקרתי מהן, לדעתנו כדי להגיע ליעד מחירות של 140 מכוניות עד ינואר, כפי שחזה היבואן, הוא יצטרך כאן לתת איזה מחיר קצת יותר אטרקטיבי, ואז היא תהפוך להיות מכונית עם תמורה הרבה יותר טובה לכסף.